ניתן אותה לאף אחד! יהודי! לא יהודי! לא מגרש יהודי! לא מגרש יהודי! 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 לא מגרש יהודי! יהודי! לא מגרש! אריה בזק, אתי מחדש. ברעיונות ובמאמרים לתקשורת. לא לעשות אחד בתקשורת ואחד ביד. מדובר פה בגורל של מאות משפחות, ובהמשך חלילה אף יותר. חייבים... תופיע ושכינת שוכן שמיים תשרשם קריא. I just have to give one. I have to sell these for 10 shekels. So I'm gonna give you. אני לא ועל זה תקווה לישראל. את לא רוצה מלכות דוד? את רוצה? טוב, גם אני רוצה. גם אני. רק רגע, תן לי. קודם כל בישראל. She'll do the right thing. She'll have the guts that he used to have. I'm Yosef. Yosef and David, they work together. Here first, then oh, so you're for the kingdom of David. Amen. I'm Yosef. בזיכרוני אחות נובעת עד אני רוצה שני אנשים שיודעים שיש זמנים שרק עקרונות הם אלה אותו מחר ונגיש אותו שבוע הבא ונגיש אותו עוד שבועיים. אחרי 9 ימים אמנם זה לא פשוט, אך לבוא ולומר לשרי הליכוד אנחנו מכירים את מייק בלאס, אנחנו מכירים את אסנת מעדל
ואנחנו לא... כל ההמון העצום שהגיע לכאן, כל אלפי התומכים והאוהבים שלך